שלום. בסרטון הקודם עשינו תרגיל מתוך בגרות תש"ע מועד ב'. אני אזכיר, עשינו אז את חלק א'. הערך של מכונית א' כיום הוא 60,000 ש"ח, והוא יורד בכל שנה ב-8%. הערך של מכונית ב' כיום הוא 79,000 ש"ח, והוא יורד בכל שנה באחוז קבוע. ידוע כי בעוד 10 שנים הערך של שתי המכוניות יהיה שווה. א', באיזה אחוז יורד הערך של מכונית ב' בכל שנה? ומצאנו שמכונית ב', הערך שלה יורד ב-10.5% בכל שנה. וזה כשהגענו למצב שבעוד 10 שנים הערך של שתי המכוניות יהיה שווה. עכשיו בואו נעשה את חלק ב'. כמה שנים אחרי השנה שבה הערך של שתי המכוניות יהיה שווה, יהי הערך של מכונית ב' 4/5 מהערך של מכונית א'. הירידה בערך המכוניות בכל שנה אינה משתנה. אז בוא רגע נזכר פה איך קראנו לכל הדברים. היה לנו את MA ואת MB. בוא נגיד שעכשיו אנחנו נמצאים 10 שנים אחרי ההתחלה, ומבחינתנו עכשיו MA, ועכשיו מבחינתי זה זמן 0, הזמן שבו הן שוות, MA של 0 שווה MB של 0. עכשיו אני יודע ש-QA שווה 0.92, ואני יודע ש-QB שווה 0.895. רגע נבדוק את עצמי. כן, QB, אני רואה אותו כאן, 0.895, הפתרון מהפעם הקודמת. זאת ירידה של 10.5%. עכשיו מה בעצם אומרים לנו? ש-MA של T, אחרי T שנים, יש לי את MA, ויש לי את MB של T שנים, ו-MB הוא יותר קטן מ-MA, אוקיי? אני יודע שהוא יותר קטן, לא סתם שיותר קטן, הוא שווה ל-4/5 מערך של MA, של מכונית א'. כלומר, אם אני אקח את מכונית א' ואני אכפיל את זה ב-4/5, אני אקבל את הערך של מכונית ב', אוקיי? כי הערך של מכונית ב' יותר קטן. אז בואו נציב בנוסחאות ונראה למה ונפתור מה שווה T, כמה שנים אחרי השנה שבה הערך של שתי מכוניות יהיה שווה, כמה שנים זה קרה. אז MA של T שווה MA של 0 כפול QA בחזקת T כפול, אני מכפיל עכשיו ב-4/5, ואז זה יהיה שווה ל-MB של 0 כפול QB בחזקת T. עכשיו אנחנו רואים ש-MA של 0 שווה ל-MB של 0. אז אני יכול לצמצם, לחלק את שני אגפים באותו איבר, כי הם שווים אחד לשני. עכשיו QA אפשר להציב מספרים. QA שווה 0.92, ואני מלא אותו בחזקת T, ומכפיל ב-4/5. זה שווה, מה QB שווה? 0.895 בחזקת T. בואו נחלק את שני הצדדים של המשוואה ב-0.92 בחזקת T. אז אני מקבל 4/5 שווה 0.895 בחזקת T חלקי 0.92 בחזקת T, וכשיש לי משהו בחזקה חלקי משהו אחר באותה חזקה, זה שווה 0.895
0.895 חלקי 0.92, כל זה בחזקת T. עכשיו אני רוצה לדעת למה שווה T. איך אני מוצא למה שווה T? בואו ניקח עכשיו לוג של שני אגפים. יש לי לוג של 4 חלקי 5 שווה לוג של 0.895 חלקי 0.92, כל זה בחזקת T. לוג של משהו בחזקת T זה שווה T כפול לוג של אותו משהו, של 0.895 חלקי 0.92. אוקיי? בואו נחלק בכל הביטוי הזה, בלוג המסובך הזה, את שני האגפים של המשוואה. אז יש לי בעצם לוג של 4 חמישיות חלקי לוג של 0.895 חלקי 0.92, לוג של האחד חלקי הלוג של השני שווה ל-T. אוקיי, בואו נוציא מחשבון ונראה למה קיבלנו. נעשה ככה, 4 חלקי 5 שווה לוג, מוציא לוג של המספר ראשון, לחלק, אני פותח סוגריים, 0.895 חלקי 0.92, סוגר סוגריים, מוציא לוג, ואני רואה פה למעלה, לוג של 0.8, שזה הדבר, חלקי לוג של השבר השני. עכשיו אני אעשה למה זה שווה. T שווה 8 נקודה, בקירוב 8.1 שנים. 8.099, 8.1 בקירוב טוב מאוד. T שווה 8.1 שנים. כמה שנים אחרי השנה שבה הערך שתי המכוניות יהיה שווה, יהיה הערך של מכונית ב' 4 חמישיות מערך של מכונית א', והתשובה היא אחרי 8.1 שנים. להתראות.